שלום, אני עורכת דין לירז בן שטרית קץ, אני מגשרת ובוררת ומומחית בשילוב משפט ובינה מלאכותית. ברוכים הבאים לפודקאסט לבנות את הגשר. בפודקאסט הזה אנחנו הופכים משברים זוגיים, משפטיים או אישיים להזדמנות לצמיחה ולהחלטות אמיצות. אנחנו נפרק דילמות בעזרת תובנות פסיכולוגיות וכלים משפטיים, ונזכור פתרונות דיגיטליים פשוטים שיתנו לכם השראה לבנות קשרים אמיצים במקום לפרק אותם. אז אם אתם בצומת דרכים, זה הזמן להתחיל את המסע לצד השני. כי אנחנו רוצים לבנות את הגשרים ולא לפרק אותם. שלום וברוכים הבאים לעוד פודקאסט נוסף של לבנות את הגשר, והיום אחרי תאומים רבים והרבה מאוד טלפונים, אני שמחה לארח אישה מדהימה בשם בילי פרדו. בוקר טוב בילי, מה נשמע? היי לירז, בוקר טוב, כיף להיות פה. בילי עובדת כבר 3 עשורים בתחום ההייטק, היא יזמית טכנולוגית, שותפה ומייסדת של בעצם חברה בורסאית בשם MySize. היום היא עוזרת למנכ"לים לפתור בעיות בחברות הטכנולוגיות שלהם, בעזרת טכנולוגיה ובינה מלאכותית. היא מרצה, היא מנטורית, אבל מעבר לכל, בילי היא אישה גדולה מהחיים שעוזרת להרבה מאוד נשים להיכנס לתחום ההייטק. עוזרת ומקדמת נשים ופועלת למען שוויון נשים בהייטק הישראלי. אז שוב, בוקר טוב בילי, מה נשמע? מה העניינים? היי לירז, בוקר טוב. הכל מעולה, מצוין. שמחה להיות פה. אז עשיתי קצת מעבר לשיחה שהייתה בינינו, שקלחה ובסוף אמרת לי, רגע, אז על מה אנחנו נדבר? ואמרתי לך, בילי, אנחנו כבר שעה מדברות, והשיחה קולחת, אז אני לא חושבת שיש באמת עוד הרבה מה להתכונן ומה להכין. אני רוצה אבל כן להתחיל רגע באמת בהתחלה שלך, שמאוד סללה לך את הדרך. אני יודעת שמגיל מאוד צעיר, את בעצם בעולמות ההייטק, מה שפעם היה עולמות הטכנולוגיה, וזה התחיל עוד מהבית ספר, נכון? נכון. אצלי בעצם בבית, אבא שלי היה הנדסאי מערכות איב"ם, לא יודעת אם זה אומר משהו למישהו, אבל זה גם היה עובד בתעשיות ביטחוניות, והמחשב הראשון שהוא קנה, גרנו בבית שלא היו הרבה, זה לא היה בית ממוצע בינוני ומטה, מבחינת שכר. גדלתי ביד אליהו בתל אביב, וכשיצאו המחשבים הראשונים, דווקא אצלנו בבית, אבא שלי זה היה הדבר הראשון שהוא השקיע וקנה, והחליט שזה העתיד. זאת אומרת, הוא ראה את זה, הוא ראה שזה הולך להיות העתיד, ומי שלא ידע להשתמש במחשב, אין לו עתיד בעצם רלוונטי בשוק העבודה, והוא קנה את המחשב, ובעצם הוא התווה לי וגם לאחותי, גם אחר כך לאחי, את הדרך להיכנס לעולם הזה. וכל הזמן טפטף לנו שאנחנו חייבים ללמוד מתמטיקה, אנגלית, פיזיקה, כל השאר מבחינתו, זה לא עניין אותו בכלל איזה ציון הבאנו, ושאנחנו חייבות להיכנס לעולם הזה, וככה בעצם, זה בעצם סלל לי את הדרך. וואי, האמת שזה מדהים, אני יכולה לומר שאני למדתי אלקטרוניקה במחשבים בבית הספר, מתוך מטרה שאני אלך ויהיה לי מקצוע בצבא, אבל היה לי ברור מאוד שאני לא הולכת לעבוד בזה באזרחות, וזה מדהים בעיניי ש30 שנה, לפני 30 שנה באמת, לא היינו יכולות לראות הרבה נשים בתחום הזה, ואת ידעת כבר מגיל מאוד צעיר, זהו, אני הולכת לעולם הזה, זה עולם גברי. נכון, האמת שלא ידעתי, לא הבנתי את זה, הלכתי באמת בעקבות הלחץ בבית, כי ברגע שאמרתי שאני רוצה משהו אחר, היה לי איזה רעיון שאולי אני אלך למגמה אחרת, שנקראת פרויקט, ורציתי להיות כלכלנית, היה אז את הסרט של וול סטריט, כן. אז לא זוכרת, לא איזה מוול סטריט, מוול סטריט, ששם דיברו ועשו כסף, ואני מאוד רציתי את זה, ואבא שלי הסביר לי שאין בזה כסף, שלא לומדים גם כלום, כאילו סליחה מהמאזינים, אבל זה הייתה הדעה שלו, שכלכלה ומנהל עסקים זה בעצם לא מקצוע, ושצריך ללכת למחשבים, וגם שרציתי ללכת למגמה השנייה,
היו לנו מגמות בעצם בבית ספר, אני בין הראשונות שפתחו את מגמת טכנולוגיית מדע, אנחנו מדברים לפני כמה שנים זה? הרבה שנים. 30 שנה, יותר מ-30 שנה. יותר מ-30, 30 כבר התחלתי לעבוד, אני אחרי צבא. נכון. אז זה יותר מזה 50 שנה אולי, לא. 50, כן, אבל 40 אולי. נכון. ובאמת לא ידענו מה זה המגמה הזאת, וזו הייתה מגמה קשה של 15 יחידות מחשבים, והייתי צריכה לנסוע מדרום תל אביב לצפון תל אביב, כי בדרום תל אביב לא היה, וזה 2 אוטובוסים, אפילו לפעמים 3, תלוי איפה הייתה המעבדה של המחשבים, ויום לימודים ארוך, וכן, ולא ידעתי שזה מה שאני רוצה, פשוט הלכתי, כי באמת ההורים הכריחו, ועשיתי את זה, והייתי טובה בזה גם, אני חייבת להגיד, הייתי טובה, והצלחתי, זאת אומרת, מסננים אותך, גם עושים מבחני כניסה, אתה צריך לעשות מבחני כניסה לטכנולוגיית מדע, כמו שהיום זה מאוד קשה, גם היום זה מאוד קשה להתקבל, אז זה היה גם מאוד קשה, גם אף אחד לא ידע, וגם עשו לנו, וגם היה סינון כל שנה, זאת אומרת, מי שלא הצליח, התחלנו 40 תלמידים, לדעתי סיימנו 22. אבל אהבת את זה. אהבתי, חיבר אותי, כן, לא היה לי קשה, לא הרגשתי שקשה לי, לא נלחמתי ממש, לא נלחמתי בזה, להפך מקצועות אחרים כמו היסטוריה ודברים שכללו יותר מלל, היותר הייתי צריכה להילחם. לא בנית למורים הפרטיים שלך כמוני בית, על חשבון כל השיעורים הפרטיים שלקחתי. לא, אז לכן אהבת את זה. ושאלה קצת אישית, לא כעסת על אבא שלך שגנז לך איזשהו חלום ללכת למשהו אחר שרצית? אני לא זוכרת אם ממש כעסתי, אבל ידעתי שבאיזשהו שלב אני אעשה את השיפטינג, זאת אומרת שאני אעזוב את הבית, ובאמת בצבא הייתה לי אפשרויות ללכת ליחידות טכנולוגיות, אז היה תלפיות, רק התחיל ממר"ם וכאלה, ואני אמרתי שאני לא רוצה בשום פנים, לא הלכתי לזימונים אפילו שנתנו לי את המבחנים, כי אמרתי, אני למחשבים סיימתי. זה פה סיימתי. בדיוק הפוך ממני. כן, אני אמרתי, אני סיימתי, עכשיו בכלל לא חשבתי על ההשלכות של זה, ובפועל באמת הלכתי לטירונות רגילה, וגם כן שם עשיתי איזושהי טעות, ולא הלכתי לפקידת מבצעים שיתרו אותי להיות בטייסת, כי פתאום רציתי לחזור הביתה, היה לי קשה להיות רחוק מהבית, ובסוף הייתי פקידת לשכה של בסיס חיל אוויר, ואני חושבת שכמה שיש סטיגמות לתפקיד פקידה, הוא הכין אותי גם כן להרבה דברים בעולם הבא, כאילו בעולם העבודה, כי זה בעצם לנהל לשכה של סגן אלוף, ויש הרבה מבצעים, וללכת איתו לביקורים בבסיסים. ולחץ, ולהתמודד עם לחץ, ולהתמודד עם בוס. נכון, וזה נתן לי, אני חושבת שלמדתי, והוא כל כך אהב אותי, מעניין אם הוא ישמע את זה, אני אשלח לו, כל כך אהב אותי, והוא הבין במה אני טובה, במה לא, אף פעם לא להכין קפה לפקודות, או למי שמגיע, אלא תמיד הוא נתן לי משימות שהן מעבר, וממש הייתי כמו עוזרת אישית שלו. איזה מדהים, והוא ממש לקח וגידל אותך מקצועית, כי בעצם מה שאת אומרת, זה את לקחת את לכאורה חיסרון, כאילו לכאורה איזשהו תפקיד שהוא אפור ולא נחשב, ומינפת אותו וקיבלת ממנו כלים, שעוד מעט אנחנו נדבר, איך הם עזרו לך בהמשך הקריירה שלך. נכון, אני אף פעם לא חשבתי על זה, זאת אומרת, אני מדברת על זה כאן, לא עשיתי את החשיבה הזאת, אבל אני חושבת שבאמת זה הכין אותי למצבי לחץ, זה הכין אותי להיות מולטיטאסקינג, כל מיני דברים, שבגלל זה היום אני באמת יודעת לעשות, אני לא נשארת גם במקום אחד, אני די עוברת כל הזמן, ואני חושבת שאולי זה גם התחיל גם שם. זה ברור שזה התחיל שם, ואין כמו להיות בטייסת כדי ללמוד את כל לא, זה לא היה טייסת, זה היה בבסיס הספקה, אבל כן, אבל היינו הולכים ועושים ביקורים בטייסות. זה יפה. אז תגידי, כמו אני רוצה לעבור קצת למאי סייז, וכמו בכל הסיפורים של הסטארט-אפים הגדולים, שהכל התחיל מאיזושהי בעיה קטנה של השותפים המייסדים, ומאיזשהו תסכול וקושי, גם אצלך, מאי סייז התחיל מאיזושהי בעיה שהייתה לך בבית, ומאיזשהו תסכול שחווית עם הבן שלך, נכון? נכון. איך זה היה? בעצם מאי סייז היא בעצם נולדה מבעיה אישית שלנו, שהבן שלי הוא גבוה ורזה, בעלי הוא מאוד גבוה, וככה גם הבן יצא, וכשהוא היה למגרש בעצם הבגדים היו או שהיו נופלים לו או שהיו קצרים, והיה נראה שלומיאל קצת לא היה נראה הכי טוב על המגרש, וזה הפריע לנו, לא זה יותר לא היה נוח, אבל לנו גם הפריע הנראות,
ויום אחד בא לי אמר, בואי נזמין בעצם בגדים מארצות הברית, אני מזמין, ואני מדברת על 2014, לא, אפילו 2012, ואז אף אחד לא הזמין בגדים באינטרנט, בטח לא מארצות הברית, והבגדים, החבילות היו מגיעות דרך היבשה, לא דרך האוויר, זה היה לוקח חודש, חודש וחצי, עד שהיית בעצם נפגשת עם הבגד, והבאנו בעצם עשינו את הקנייה הזאת במאות דולרים, וזה הגיע אחרי חודש וחצי, פתחנו את החבילה, וזה שוב לא יצא טוב, זה גם יצא גדול, והתקשרנו ועשינו איזשהו סיבוב, ניסינו להזמין עכשיו מידה יותר קטנה, ושוב המידה יצאה קטנה מדי, והתקשרנו לתמיכה ולבדוק, ואמרו לנו, תקשיבו, לכו תקנו סרט מידה, תמדדו את הילד, וישלחו אותנו לאיזה מקום נידח בתוך האתר, לחפש טבלאות מידה, להפוך אינצ'ים לסנטימטרים, באמת איזשהו תהליך מאוד ארוך, שגם לקנות סרט מידה מבחינתי זה היה פרויקט, כי הייתי נוסעת לחול, גם בעלי, הוא יזם בלי כל קשר, 2 ילדים קטנים בבית, גרה בשוהם, צריכה לנסוע עכשיו לדרום תל אביב, לחפש סרט מידה, להתחיל עכשיו להתעסק עם כל מיני טבלאות מידה, זה הדבר האחרון. בסך הכל אני רוצה בגדים שיהיו כמו שצריך. שהוא יוכל להיראות נורמלי על המגרש, ופה בעצם, אחרי כל הבלגן הזה, די הרגשנו תסכול, והתחלנו לדבר על זה עם אנשים. והבנו שבעצם, עוד אנשים חווים את זה, ובעצם גם הרואה חשבון של בעלי, אשתו סיפרה לנו שהיא עשתה את אותו דבר, רק עם בגדים של טניס, לא עם בגדים של כדורסל, והם הוציאו אלפי מאות דולרים, ושוב, כל התהליך הזה שעד שמגיע הבגדים, ועד שכל הדבר הזה, והם אמרו לי בעצם, אמרו לנו, לי ולרונן, לבעלי, אתם טכנולוגים, אתם העולם הזה, מעולם היזמות, בואו נוציא איזשהו מוצר כזה ביחד. ומפה בעצם התחיל הרעיון. וואו, איזה מדהים. אז בעצם שניכם, רגע, אבל את עבדת באיזשהו מקום. נכון, אני עבדתי, בכל הזמן הזה אני עבדתי במקום, בחברה, שהביאו אותי שם בעצם להכניס חדשנות לחברה, חברה שהוקמה באיזה 1970, והמוצרים כבר היו קצת מיושנים, מה שנקרא, ורצו להכניס חדשנות לתוך התחום הזה, עבדו בתחום של education, ולעשות מערכות לימוד ל-education, והם בעצם עשו לי מין אד-אנטין כזה, הם משכו אותי לתוך החברה כדי להביא חדשנות למוצר, ובאמת הביאו אותי כמנהלת מוצר, לאט לאט התקדמתי, לא לאט, האמת די מהר, התקדמתי והפכתי להיות חברת הנהלה, ולנהל בעצם את כל המחלקות של ניהול מוצר, פרויקטים, שיווק, אפילו הקמנו מחלקת פדגוגיה, מתחתיי ניהלתי פדגוגים, כי בעצם הם האלה שכתבו את התוכן, ועבדתי שם ומאוד אהבתי את העבודה, אבל מה שכן, הם לא נתנו לי איזשהו טייטל שמאוד ביקשתי, שרציתי מאוד להיות, אם אני חברת הנהלה, ואני האישה היחידה בהנהלה, רציתי גם להיות VP כמו כולם, והסבירו לי שזה לא אפשרי. כאילו, כל הזמן אמרו לי, רק שתסיימי. בואי רק נאמר, וייס פרזידנט. כן, סמנכ"לית. רציתי מאוד, למרות שאני לא באמת בחורה של טייטלים, היום אני לא מאמינה בטייטל בכלל, גם זה מה שאני אומרת מסביבי, אבל שם באותה תקופה, כאילו זה הרגיז אותי שכולם סמנכ"לים, אני גם בהנהלה, מנהלת המחלקה הכי גדולה, מביאה הצלחות לחברה, וגם רווחים, בסוף המוצר שלי, עשיתי שם כמעט הכל, ובסוף אומרים לי, לא, עוד קצת, כל פעם תביאי עוד הישג, וברגע שזכינו באיזושהי תחרות של מוצר, של חדשנות, שזה בעצם, הבאתם אותי לפה בשביל זה. וההיילייט היה? כן, ואז ניסיתי להתעקש על הדבר הזה, ואמרו לי פשוט לא, אמרו לי לא, את לא מתאימה, בהתחלה אמרו לי לא, את לא מתאימה, וכשניסיתי לדחוף, ולמה לא מתאימה, מה זאת אומרת, תסבירו לי, כאילו, הנה, כולם פה, ואני יושבת פה בישיבות, ואני עושה, ואז נפלט כזה, כאילו לא בקטע של, חושבת שאפילו הוא לא התכוון המנכ"ל להגיד לי את זה, אבל הוא אמר לי, אם אנחנו ניתן לך את ה-VP, אז אחד מחברי ההנהלה, אני לא אגיד את שמו, יעזוב את החברה, כי הוא לא מסכים, הוא לא חושב שאת והוא באותו לבל. עכשיו, הייתי גם מאוד צעירה. מה זה מאוד צעירה? בת 36 אני חושבת. ורוב ההנהלה הייתה גברית מאוד נראה לי שכולם היו שם, חוץ מהמנכ"ל שהיה פחות או יותר 4 שנים מעליי, כל שאר ההנהלה היו הרבה יותר מבוגרים. ויכול להיות שגם זה הפריע. אני לא יודעת בדיוק מה הפריע, אבל אני יודעת מישהו ממש שם את זה על השולחן, שאין בעיה שהוא יישב איתי בהנהלה, כנראה שגם זה הייתה לו בעיה, אבל את ה-VP אני לא אקבל. זאת אומרת, הוא רצה עדיין להרגיש שהוא מעליי.
אני רוצה רגע להתעכב על משהו שאמרת, וזה קצת מפריע. למה? כי באת ואמרת, אני רציתי לקבל את ה-VP, ואז התנצלת ואמרת, זה לא שאכפת לי טייטלים. נכון, לא, כי היום אני לא מאמינה בטייטלים. זה נכון. לא, אנחנו לא צריכות להאמין בטייטלים, זה נכון, אבל טייטל זו גם הכרה. זו גם הכרה במי שאנחנו, וזה בסדר לא להתנצל ולהגיד, כן, אני רציתי את הטייטל הזה. רציתי אותו כי מגיע לי. ואת היית מדהימה שאת עמדת על זכותך להגיד, מגיע לי אותו, כי אני טובה לא פחות מהגברים האחרים. נכון. וכל הכבוד לך שעמדת על זה, ובעצם לא התביישת, ואמרת, אוקיי, אתם לא נותנים לי את זה, אני מתפטרת. ואז התפטרת מהחברה הזאת, שלכאורה היא הייתה כמו איזשהו כלוב של זהב עבורך. נכון, היה לי מעמד, קיבלתי משכורת מאוד גבוהה, ניהלתי כמעט איזה 40 איש בכללי, היה לי תקציבים מאוד גדולים, עשיתי מה שאני רוצה, ונכון, והיה לי קשה, וגם אהבתי, מאוד אהבת מה שאת עשית. אהבתי מה שאני עושה, אני מאוד אוהבת, איפה שאני עובדת, אני תמיד עובדת מהלב גם, זה מאוד חשוב לי ליהנות, כי בסוף אנחנו נמצאים בעבודה, לפעמים יותר שעות מהבית, וכן, ואני חושבת שאתה צריך לאהוב מה שאתה עושה, ואז אתה לא מרגיש שאתה צריך, זה בעצם התחביב שלך, העבודה. נכון. אז בעצם, אז עזבת את העבודה הזאת, ואחר כך הגיע מאי סייז, ואז... מה שקרה, עזבתי מה שקרה זה היה משבר מאוד, היה לי איזשהו משבר שם בעבודה, כי ברגע שאמרתי שאני רוצה לעזוב, התייחסו אליי כאילו אני בוגדת באיזשהו מקום. כי אז בעצם אמרו, רגע, אולי ניתן לך עוד כמה חודשים. השכר שלי תמיד היה, זה משהו שתמיד ידעתי, שהייתי צעירה גם, תמיד ביקשתי את השכר, שיש סקרי שוק, תמיד ביקשתי את השכר בתחום הגבוה. ותמיד גם קיבלתי, לא הייתה עם זה בעיה, ברגע שנשים מבקשות, אז הן גם מקבלות. שוב, אני לא רוצה להכליל, אבל אני אומרת, זה לא הייתה לי בעיה, ותמיד אמרו לי, הנה, בשכר את מקבלת, ומה פתאום הטייטל הוא מה שחשוב לך. וברגע שאמרתי שאני עוזבת, אמרו, רגע, בוא נחכה, אולי הוא קצת, ופתאום התחילו ממש להתנקה לי, זאת אומרת, כי עוד לא התפטרתי. כן. ואני אומרת שאני רוצה שאם לא, אז אני מתפטרת, ואני סיימתי תפקידי, ובאמת זה היה מבחינתי פרק זמן, כי המוצר יצא, עשינו לו ברנדינג חדש, עשינו לו, זאת אומרת, מיתוג מחדש, הבאנו מפיצים, באמת התחיל גם להצליח, ואז אמרתי, מבחינתי גם זה זמן טוב לעבוד, לא חשבתי ללכת לסטארט-אפ של מייסייז, זה לא היה בכלל משהו שחשבתי, גם לא ראיתי את עצמי אף פעם יזמית, טכנולוגית. הוא כבר התחיל, כלומר הוא כבר קרם אור וגידים. בעלי כבר ככה התחיל קצת טיפה, כן, התחיל להשתעשע עם הרעיון, והתחיל קצת בין כל הדברים האחרים שהוא עשה, גם לעשות את זה, ואז אני בעצם, ברגע שקרה את זה, והבנתי שזהו, זה כבר קש ששבר את קו הגמל, ואני כבר לא רציתי להגיע לשם למקום עבודה, אז התחילו באמת להתנקה לי, וממש לשים לי מקלות בגלגלים, וגם קצת איימו כאילו לחרף את השם שלי. זאת אומרת, שאם את עוזבת עכשיו, אז אחר כך בשוק תהיה לך גם בעיה למצוא עבודה, וגם לא נמליץ עלייך, למרות שאני 4 שנים כבר עובדת שם. ממש להלך אימים על בן אדם. כן, ולא הבנתי את זה אז דרך אגב, לא ידעתי שזה פשוט, כן זה כן גרם לי קצת להשתבלל ולהבין, וכאילו עשיתי משהו רע. אבל היום בדיעבד אני יודעת שיש לזה מילה, שזה נקרא התאמרות בעבודה, וזה ממש מה שעשו לי ב3 חודשים האחרונים שהייתי, נכון. בלי כל קשר גם שהייתי שם, כי לתת לי רק לעבוד, ולא לתת לי את הטייטל שמגיע לי, ושכל החברה רואה בעצם, ואני מנהלת את המחלקה הכי גדולה, ואני מביאה הצלחות לחברה, ולא לתת את הטייטל, אז זה גם באיזשהו מקום, או שמישהו בא ושם על השולחן, ואומר, לא, אני לא אתן לה כי אישה, או לא אתן לה כי היא צעירה, זה לא משנה בעצם איזה סיבה, זה לא מנהלים ככה חברה. זו אפליה. לא מנהלים מתוך אפליה. כן. לא משנה איזו אפליה, אבל חווית גם התאמרות, וגם אפליה בעבודה, על רקע גם מגדרי, וגם אולי גילני. כן. על רקע הגיל שלך. נכון. אני חושבת שגם הייתי נראית, אולי לא הייתי כזאת צעירה בגיל, אבל אני חושבת שגם בגלל שהייתי נראית צעירה יותר ממה שאני, וגם אני ברוח שלי מביאה יותר חדשנות, ואני לא המנהלים האלה, אני יכולה להגיע עם ג'ינס וסניקרס לעבודה בכיף, טישרט, אני לא באה לייצג משהו עכשיו,
היו לי הרבה תקופות בחיים שניסיתי לייצג משהו אחר, אז כדי להיראות מבוגרת, כי היו אומרים לי, לא, את צעירה מדי, שהייתי מנסה להתקבל לתפקידים, והייתי באה ממש מבגרת את עצמי עם חליפות וזה, כאילו להראות, טיפה, לא הצליח לי כל כך, אבל להיראות בזמנו יותר מבוגרת. וואי, הקטע הזה. זה מדהים שאת גם מספרת על זה, לא מאיזשהו מקום קורבני. אני מקשיבה לך, ואני מרגישה שאת מדברת על זה, דווקא ממקום של כוח, וזה משהו מאוד מאוד מרענן, כי הרבה פעמים אני שומעת נשים, שבאות ומדברות על התאמרות, ועל אפליה, ועל קיפוח, מאיזשהו מקום קורבני, ולא נעים, ואת אומרת, כן, זה לא היה נעים, אבל אני מסתכלת על זה, אני בזה לזה, ואני לא הולכת להיות בתוך המקום הזה, אני יוצאת מהמקום הזה, ואני הולכת לחפש במקומות אחרים, מתוך מקום של חוזק. והחוזק הזה שלך, הוא מדהים בעיניי, הוא באמת מדהים. אז קודם כל תודה, אני רק רוצה להגיד שאני לא חושבת שחשבתי על זה ככה, אני ברור. חושבת שאני אף פעם לא הבנתי, שיש בעיה, לא, בגלל כאילו, תמיד הייתי אומרת, אני אף פעם לא נתקלתי בבעיות בגלל שאני אישה. ככה הייתי אומרת עד לפני מייסייס, נגיד, או אולי קצת אחרי. וגם כשעברתי את זה, ואמרו לי, הוא לא רוצה בגלל שאת אישה, בגלל שאת צעירה, אני חושבת שפשוט לקחתי את זה לאישי, שהוא לא רוצה בגללי. משהו בי גורם לו, וגם הביאו לנו יועצת ארגונית, כדי לעשות בינינו איזשהו שולם, והיא פשוט הסבירה לי, שאני, כמו על גלשן, שנותנים לשנינו גלשן, ואני עם הגלשן כבר בלב ים, והוא עדיין ברדודים לא מצליח להגיע, קצת האשימה אותי, אני חושבת, בזה שאני לא מצליחה לתת לו יד, להביא אותו איתי לעמוקים. ובגלל זה בעצם הבעיות בחברה. והיא האישה. והיא האישה, וגם אחרי הפגישה הזאת, הוא לא הסכים להמשיך בתהליך, כי כנראה גם אמרה לא את אותו דבר, אני לא ידעתי את זה. אז כל הזמן חשבתי שאולי אני הבעיה גם, וגם ואני חושבת יש לי קצת מזל שלא לקחתי את זה בתור, הנה אני אישה, אז אני גם לא אצליח במשהו הבא. אלא פשוט אמרתי, אוקיי, טוב, אז הם לא, אני ממשיכה הלאה. ואני חושבת שזה משהו נקודתי. ממש. זה מה שטוב. לא הגדרת את החוסר הצלחה לכאורה הזה, לקבל את הטייטל, כאיזשהו חוסר הצלחה שלך, או חוסר מסוגלות שלך. נכון, לגמרי, ממש לא. להפך, גם הרגשתי שאני צריכה להמשיך הלאה. זאת אומרת, גם לא הייתה לי אפשרות לעצור, אני צריכה לפרנס, יש לי משפחה, יש לי משכנתה, 2 ילדים קטנים, בעלי אז הקים איזשהו משהו עצמאי, שאני הייתי המפרנסת העיקרית בבית. לא יכלתי להרשות לעצמי בכלל להיכנס עכשיו למסכנות ולהגיד, טוב, יאללה, אני עוזבת, אני לא חוזרת לעולם העבודה, או ממש זה לא עלה לי לשנייה. ואז מה? אמרת שאת רוצה להיכנס גם למייסייז? אז בעצם שעזבתי, הבנתי, היה לי מאוד קשה, התהליך של 3 חודשים האחרונים, היה לי נפשית, פתאום הבנתי, שלא רוצה להגיד התעללו בי, אבל הרגשתי שהתעללו בי, והרגשתי שאני גם לא יכולה עכשיו ללכת ולעבוד במקום אחר, שאני צריכה שנייה, זה כמו פרידה מבן זוג, אני לא יודעת, אני לא רוצה לעשות איזושהי השוואות, אבל ממש הרגשתי שזה כמו פרידה מבן זוג, שאתה צריך שנייה לקחת לך הפסקה, שאומרים בין לבין, כדאי לקחת שנייה כמה חודשים, להבין את עצמך, מי אתה, מה אתה, אז ממש לקחתי את זה ככה, וממש לא הרגשתי שאני עכשיו מסוגלת ללכת לאיזשהו ארגון, ולהביא אותי כשלעצמי, כי כשאני באה אני אוהבת לשנות, לא סתם הביאו אותי למקום עבודה הזה, אני אוהבת לקחת דברים מאפס, לבנות אותם, לחדש אותם, להכניס רוח חדשה, ופה הרגשתי שאין לי את הכוח הזה, ואז בעצם מה שתכננתי זה בעצם להישאר בבית 3 חודשים, חשבתי שגם הם ייתנו לי פתק, כאילו ללשכה, לחתום אבטלה, אבל הם בכוונה עשו לי שלא נתנו, וידעתי אבל שאני בשביל הנפש שלי, לא ידעתי לקרוא לזה ככה, אבל ידעתי שאני צריכה שנייה הפסקה, וגם להבין מה אני רוצה. זאת אומרת, מה הלאה עכשיו? לאן אני הולכת? לאן אני מכוונת? כי גם, אני מזכירה שאיימו עליי, שגם לא נתנו לי את ה-VP, אז עזבתי בלי VP, שארגונים מאוד מסתכלים על זה, אם אין לך את ה-VP, אז אתה לא יכול עכשיו להיכנס להיות VP, שאם יש איזה פה מנכ"לים ששומעים אותנו, אז אני חושבת שזה טעות, וב' גם לא נתנו, וגם אמרו שלא ימליצו עליי.
הם אמרו לי בוודאות, גם הסמנכ"ל, גם המנכ"ל וגם הסמנכ"ל כספים, למרות שאני היום אומרת, איזה טיפשות, כאילו 4 שנים עבדתי שם, והעובדים היו לי, וכולם ידעו בדיוק מה מומי, אבל זה איים עליי, הרגשתי שמה אני הולכת לעשות עכשיו, נורא התביישתי כאילו בעניין הזה. זה כאילו לפגוע בשם שלך באיזשהו מקום. ואין לנו כמו השם שלנו. נכון. זה בהחלט נכון, וזה חוסר הגינות שהוא באמת זועק לשמיים. אבל קרמה כמו קרמה, היא תמיד פועלת לרעת מי שרוצים לרעתנו, ופועלת לטובתנו, אז מה קרה בסופו של דבר? תספרי לנו. בסופו של דבר מה שקרה זה רונן כבר התחיל לעבוד על איזשהו מוצר ראשוני של MySize, שבעצם זה לקחת את הטלפון ולהפוך אותו באמצעות בינה מלאכותית לסרט מדידה. סרט מדידה שהלכתי לקנות בדרום תל אביב. כן. ובדיוק הגיע המוצר הראשון שהוא עשה, ה-MVP, מה שנקרא המוצר הראשוני, שהוא רצה להוציא לשוק למשקיעים, לגייס על סמך זה כסף. והוא הראה לי בעצם שהוא לקח את הטלפון, והם מגלגלים אותו ככה על היד. וזה בעצם הפך את הסרט מדידה. ואני אמרתי לו, תקשיב, אף אחד לא יעשה את זה. זאת אומרת, אני באה מתחום ניהול מוצר, מתחום פיתוח, למדתי הנדסת תוכנה גם אחרי הצבא. ואמרתי לו, אף אחד לא יעשה את זה בסופו של דבר. והוא לא כל כך הסכים איתי האמת בהתחלה. ואמרתי, טוב, עכשיו יש לי זמן. בואו אני אעזור לכם לקחת, עבדתי גם בחברות הקודמות שלי עם סנסורים, אמרתי לו בואו ניקח באמצעות הסנסור, ונעשה את זה שאתה עושה פעולה פשוטה, שם את זה פה, הולך לפה, וזה מודד לך את המרחק. האמת חשבתי שזה פשוט, וחשבתי שאני אעזור לו משהו ב3 חודשים, אני הייתי בטוחה ש3 חודשים אני מוציאה את המוצר, ולא, זה בסוף יצא קצת יותר מסובך, כי צריך באמת להכניס פה בינה מלאכותית, ואין סנסור של מרחק, אני לא רוצה להכניס יותר מדי פרטים טכניים, אבל היה צריך לעשות פה איזשהו מניפולציות, והיה צריך באמת דוקטורים למתמטיקה ולאלגוריתמיקה להביא לפה. אני גם אוהבת לקרוא לזה הבינה המלאכותית המסורתית, שלפני דור ה-Gen AI, ואז זה לקח לנו קצת יותר זמן, והתאהבתי גם בעצם בדבר הזה. בעצם הכנסתי את עצמי, אם אני עכשיו חושבת על זה, הכנסתי את עצמי לתוך MySize, ואז ראיתי שזה... הכנסת את עצמך לתוך עולם היזמות. נכון. זה קודם כל. פתאום... בלי לקרוא לזה, שנים לא קראתי לזה שאני יזמית. קראתי לעצמי סמנכ"לית מוצרים, ורק לפני כמה שנים שהייתי באיזשהו כנס של חנה רדו, שהיא יזמית חברתית, כן. והיא סיפרה סיפור של עצמה, איך היא הייתה מספר 2 במכאן, והיא לא העזה לקרוא לעצמה, וכל הזמן היא הייתה, כאילו כל הזמן אמרו לה שהיא מאחורי הקלעים, ושהיא לא תהיה בפרונט, ופתאום אמרתי, רגע, זו אני, ממש ראיתי את עצמי שם, כאילו שנייה, למה אני לא קוראת לעצמי איזה? כל הזמן היו אומרים לי העובדים, וגם לקוחות וגם משקיעים, את יזמית, את זה, וכל הזמן אמרתי, לא, אני לא יזמית, אני פה רק הסתכלתי על זה כדרך, כאיזושהי תחנה לתחנה הבאה שלי. זאת אומרת, איזשהו משהו שאני עושה בשביל התחנה הבאה, ולא הסתכלתי על זה, כמו שבדרך כלל יזמים אומרים, אני עכשיו מקים את החלום שלי, ואני הולך עם זה לכל החיים, אז אצלי לא. אני סטארט-אפיסט. כן, אני סטארט-אפיסט, ואני עכשיו גם היא עכשיו, דרך לפתור את הבעיה הזאת, וגם אנשים בדרך כלל שמתחילים משהו, הם רואים את עצמם גם כאילו הולכים לזה לכל החיים. והם גם ישר רואים את האקזיט שבפתח. נכון. אז אצלכם באמת MySize גדלה, וקניתם שלט בורסאי. נכון, קנינו שלט בורסאי, הכנסנו את הפעילות לתוך השלט, בעצם היום אנחנו חברה שנסחרת, בנסדק, בזמנו היינו גם בתל אביב, אבל בשנתיים האחרונות יצאנו משם, והיום בעצם אנחנו חברה בינלאומית, והיום אנחנו גם לא מתעסקים רק ב-MySize, זה הפתרון הראשוני, מה שדיברנו עליו, להפוך את הטלפון לסרט מדידה, מאז יש לנו כבר עוד פתרונות, אנחנו עובדים עם הריטלרים הכי גדולים בעולם, ליווייס, דיזל, דיזיגוואל, כל החברות אופנה הגדולות, יותר בחול מאשר בארץ לא קיבלו אותנו יפה, לא רצו כל כך את הפתרון הזה, והיום אנחנו עובדים בחול, יש לנו גם חברות בת שקנינו, תוך כדי חברת בת בספרד, חברה טכנולוגית, ויש לנו, קנינו חברת e-commerce בארץ, שנקראת אורגד. היום אנחנו בעצם אנחנו אוהבים להסתכל על זה, כנותנים חסות כזאת לחברות בתחום הריטייל, לתחום הקמעונאות, ופותרים בעיות לתחום הזה בעצם, לעסקים. והיום, מה התפקיד שלך שם?
היום בעצם אני, מאז, אם אנחנו נדון בזה, אז מאז שיצאה הבינה המלאכותית הגנרטיבית לשוק, אני בעצם, זה הטריף לי את המוח, פתאום הרגשתי שאני נשאבת למשהו אחר, וזה מאוד מעניין אותי. והתחלתי, כל הדברים שיצאו, התחלתי להכניס כבר אז לתוך MySize. שוב, אני עוסקת בחדשנות, אני אוהבת את הדברים האלה, אני אוהבת לנסות, ואני אוהבת גם לראות אם זה עובד ביום-יום במשימות שלנו, או שיש הרבה דברים שהם סתם גימיקים, שמישהו כותב על זה פוסט, ובסוף זה לא עובד, אתה מנסה, ווואלה, לא עובד לך. אז אני את כל הדברים האלה לקחתי, והיה לי גם סביבה בתוך MySize, התחלתי ליישם בתוך MySize, והבנתי מה טוב, מה עובד, מה לא עובד, איך להכניס את זה לתוך התהליך עסקי, מה לשנות בתוך התהליך, זאת אומרת, כבר אי אפשר לעבוד, הבנתי מאוד מהר, שאי אפשר לעבוד כמו שעבדנו עד היום. נכון. חייבים לשנות גם את העובדים, גם העובדים צריך לאמן אותם, ולעשות להם טריינינג, ולהכניס להם את הדבר הזה, גם לשנות תהליכי עבודה, וגם פתאום הבנתי שאני יכולה, החברה יכולה להתייעל, ולצמוח, ובעצם להכניס יותר רווחים, והבנתי את זה די בין הראשונים, לפחות בארץ, אני יודעת. וזה הכל מהבינה המלאכותית, נכון? כן. מה-AI. כן. זאת אומרת, לקחת תהליכי עבודה, שהיו תהליכים פשוטים ורגילים, תכף אנחנו נפרוט את זה קצת, ניכנס יותר בפנים, בחברה, ואמרת, רגע, יש לנו עכשיו את הבינה המלאכותית, אני יכולה לייעל את התהליך, אני יכולה להוזיל את התהליך, קצת פחות עובדים שיעשו את זה, אז בעצם הבינה המלאכותית באה ומנפה את העסק, והפכה אותו ליותר יעיל. נכון. שזה בעצם החדשנות, זה היום מה שאומרים חברים, הבינה המלאכותית הולכת להחליף הרבה מאוד עובדים. אז בפועל, בשנתיים האחרונות, זה מה שאת עשית על העסק שלך. נכון. אני הייתי בין הראשונים שלמדו את זה ועשו את זה, והבינו, עוד לפני שדיברו על זה, עוד אמרו שזה לא יחליף עובדים. אני זוכרת שגם רונן בעלי אמר לי, אין מצב בחיים שזה יחליף עובדים. כי הוא מאוד אוהב אנושיות ומאוד אוהב דברים, והוא אמר, אין מצב, לא, תמיד יצטרכו, תמיד זה, ואני ממש לקחתי והכנסתי והראיתי איך אנחנו יכולים, אני מספרת תמיד התהליך הראשון שהתחלתי אותו, זה תהליך שהיינו צריכים לכתוב הודעת יחסי ציבור, שלא התכוננו שאנחנו צריכים להוציא את ההודעה הזאת, זה היה איזשהו משהו, אני אפילו לא זוכרת מה, אבל משהו שלא רצינו לדווח לציבור עליו, חשבנו שאנחנו לא חייבים, והעורך דין התקשר ביום שישי בבוקר מארצות הברית, ואמר, תקשיבו, אתם חייבים, ולא רק שאתם חייבים, יש לכם עוד חלון זמן של ככה וככה זמן, זאת אומרת, זה היה חייב לצאת עד 4 ביום שישי או 3, בצהריים, כי נגמר לכם הזמן של הנסדק נותנים 24 שעות לדווח על כזה הליך. אוקיי. ואמרנו, אוקיי, אז מה עושים עכשיו? החברת PR לא עובדת, חברת יחסי ציבור. המנהלת שיווק שלי הייתה בחופשת לידה, משהו, ילדה באותו יום, הקדים לה, הכל בסדר איתה, אבל שוב, יושבת בחדר לידה, זה לא משהו שיכולה לעזור. ואמרתי, רגע, וניסיתי להתקשר לכמה חברות שעבדנו איתן בעבר, שמכירות אותנו, כי שוב, אני צריכה לכתוב הודעה מקצועית, שתעבור גם עורך דין, שתהיה באנגלית שפת אם, זה לא משהו שאני יכולה עכשיו אני לנסח על פתקית ולהעביר אותה. ואז אמרתי, שנייה, אני הולכת לכתוב את זה אני הולכת להקים לי סוכן, שהוא ילמד את השפה שאנחנו כותבים הודעות שיווקיות, ואני הולכת להסביר לו מי אני ומה אני, מה ההודעה, מה העורך דין אמר, ואני הולכת, ואני אנסה את זה. ואמרתי, אני לא אומרת גם לאף אחד שזה מה שאני עושה בחברה, כי פחדתי כי אני יודעת שלא קיבלו את הבינה המלאכותית, לא האמינו בה כמוני בהתחלה, ועשיתי את זה, ושלחתי טיוטה שלחתי קודם כל, יש לנו סידור כזה, שאנחנו קודם כל שולחים להנהלה, וכולם צריכים לאשר או להגיד, כן בסדר, לא נכון, כן נכון, גם יש פה עניין גם של הסמנכ"ל כספים, ולא קיבלתי שום הערה. עכשיו, שמישהו חיצוני כותב לי הודעה כזאת, תמיד יש הערות, אין דבר כזה שאין שום הערה, תמיד משהו לא נכון, איזשהו פריט צריך לשנות נתון, וזה עבר, אמרתי להם, חבר'ה, ואז אמרתי, טוב, אני צריכה להגיד להם שכתבתי את זה עם הבינה, כי... ברור. שאולי יום שישי, עם כל אחד בסידורים שלו וזה, אולי לא קראו את זה כמו שצריך. ואז אמרתי להם, חבר'ה, תקשיבו, המצב הוא כזה שאין לנו כרגע מי שכותב לנו את ההודעות, אנחנו צריכים להוציא את זה עד השעה 3,
תעברו על זה יותר ברצינות, כי כתבתי את זה עם הבינה המלאכותית. סם אלטמן כתב לנו את זה, במיוחד עבורנו. אז התחלתי לקבל טלפונים, מה את משוגעת, מה את משוגעת, קראו את זה, לא היה שום דבר מה לשנות, גם שלחנו לעורך דין אחרי זה, אחרי שהנהלה מאשרת, שולחים לעורך דין, והוא נותן בסוף את הסי, כי אנחנו כותבים בצורה שיווקית, הוא תמיד משנה לי גם דברים, וגם לא שינה לי כלום. מדהים. לא שינה לי כלום, והוצאנו את זה, ואז אמרנו, רגע, ואז גם אני אמרתי, רגע, שנייה, יש פה משהו. יש פה משהו, עלינו על משהו. כן, ואז אמרתי, התחלתי, וגם העורך דין אמר, העורך דין שיושב בארצות הברית, הוא אומר לי, מה זה? כאילו, אחרי שהוא הבין שזה בינה מלאכותית, הוא אומר, בואי תעשי כזה כלי, ונתחיל למכור את זה לחברות, זאת אומרת, זה אני רוצה רק להסביר למאזינים, חברת PR, שאני לוקחת אותה לחברה בורסאית, זה $20,000 בחודש. זאת אומרת, כדי לכתוב לי את ההודעות האלה, כן, זה ריטיינר הם צריכים להיות לי זמינים, הם צריכים לעשות לי את הדבר הזה, וזה נותן שקט. הם כמובן עושים עוד דברים, אבל בגדול אני השתמשתי בהם לדבר הזה, וגם הייתי צריכה אחר כך להוציא את ההודעה בספרדית, וגם הוא עשה לי את זה בספרדית. כמובן שעבר על זה המנכ"ל בספרד, ואני לא יודעת האמת אם הוא שינה דברים או לא, אבל ההודעה יצאה. וזה פשוט, באותו רגע הבנו שאנחנו, אני הבנתי גם אני בעצמי, למרות שהייתי בתוך העניין הזה, שזה לא רק מייעל לי את הזמן ותהליכים וחוסך לי, זה גם חוסך כסף, יכול לחסוך כסף לחברה, ואז התחלתי באמת למפות תהליכים בתוך ה-MySize, ולראות איפה אפשר להכניס את זה, ובאמת להחליף א' ספקים חיצוניים, אחר כך גם עובדים, וזה מה שעשיתי. זה מדהים, היום אני לפני כמה ימים נתתי הרצאה בלשכת עורכי הדין, באיזשהו פרויקט שעושים למען תרומה לסלי מזון לנזקקים, והרציתי על הבינה המלאכותית, ואיך אפשר באמת להשתמש בזה גם בעבודה המשפטית, ואנשים יצאו מתוך ההרצאה ואמרו, רגע, זה באמת life changer, אז כמו שאת אומרת, זה לא שעכשיו לוקחים אותנו ומחליפים אותנו לחלוטין באיזשהו צ'טבוט, אלא אנחנו תמיד צריכים להיות מאחורה, לעזור לו, להנחות אותו, ובאמת להתוות את הדרך, אבל עדיין, אם היו צריכים לאותה עבודה, לעשות אותה 5 אנשים, אז עכשיו רק 2-3 אנשים יהיו מספיקים לאותה עבודה? 2 אנשים אני חושבת, מהניסיון שלי בעצם זה נחתך בחצי, ומה שאני אומרת, נכון, צריך להבין את התהליך העסקי, איך למפות אותו, ואיפה הבינה מלאכותית בעצם נכנסת, ואני אומרת תמיד, צריך להסתכל על זה לא כהחלפת עובדים, צריך להסתכל על זה כשדרוג לעובדים, וגם לעובדים שלי אני אומרת, מי שלא ידע לי להשתמש בכלים האלה, הוא לא רלוונטי, ואני אומרת, אני גם שמה את זה על השולחן, אני לא רוצה לעבוד עם מישהו שהוא לא רוצה להיכנס, כי נכון. מישהו שלא רוצה להיכנס לזה, הוא לא מאמין בזה, כי אין דבר כזה לא מאמין בזה, לשם זה הולך העולם, ושם אנחנו רוצים להיות, לא רוצים להיות מאחור, והיום ארגונים פתאום מתחילים להיכנס ולראות את זה גם כן. כי זה הרבה יותר יצירתי, כלומר, זה לא שה-AI יכתוב לך את הכל, אלא אתה תהיה יותר יצירתי איתו, אתה תקבל יותר רעיונות, הוא יסייע לך לעשות את העבודה שלך בצורה יותר מיטבית, ואם אתה לא תדע להשתמש בו, אז הצורה שבה תעשה את העבודה שלך, היא תמיד תהיה אותו דבר. נכון, וגם מישהו אחר ידע ויעשה אותה אולי יותר מהר, אולי יותר טוב. זה ממש לקחת, כי זה בעצם, אני אומרת, אני מסתכלת על זה כבילי, ששכפלו אותה 4-5 פעמים, נתנו לי איזשהו כוחות על, יש לי את המאגר הכי חכם בעולם של ידע, יש שם הכל, אני יכולה בשיפטין קטן, בפרומפט מאוד קטן, לקחת את כל הידע הזה, לעשות אותו עכשיו מומחה בתחום שאני רוצה, להגיד לו איך אני רוצה לקבל את התוצרים האלה. זה דבר שכאילו, אתה לא היית יכול פעם, לא יכלת לקבל את כל היכולות האלה, ובגלל זה אני באמת מסתכלת על זה כאלה שכאילו נתנו לי איזשהו כוחות על, ולקחת ומי שיודע לקחת את זה ולנצל את זה, לתהליכים שלו, לארגון שלו, אפילו למשימות יומיומיות, זה לא חייב להיות בתוך תהליך עסקי, זה לדעתי, זה העתיד, וזה להישאר, דיברנו על רלוונטיות, זה להישאר רלוונטי בעולם העבודה, בסופו של דבר. ואת עוזרת היום גם למנכ"לים, לקחת את הכלי הזה,
ולמנף את זה בחברות שלהם, ולהטמיע גם טכנולוגיות וגם בינה מלאכותית בתוך החברות שלהם. נכון, אני עובדת עם מנכ"לים של חברות הייטק, שבעצם יש גם חברות שהן קצת יותר ותיקות, שיותר קשה להם להכניס, יש חברות, עכשיו אני עובדת עם חברות של 2,000 איש, שעכשיו לבוא ל2,000 איש שרגילים לעשות משהו מסוים, בצורה מסוימת, וה-AI הוא איזשהו מיינדסט בסופו של דבר. צריך גם להבין שהדברים לא יעבדו כמו שעבדו עד היום. צריך לקחת שנייה, למפות את התהליך, ולהבין איפה זה, בכלל, קודם כל לא תמיד צריך AI. אני אומרת, לפעמים ארגונים גם קצת נדבקו לתוך ה-AI, ורוצים להכניס את ה-AI, אבל לפעמים, קודם צריך לעשות איזשהו מיפוי של התהליכים העסקיים, להבין מה אפשר לייעל, איך לייעל, ואחר כך לבחור איזה כלי להכניס. וזה בעצם משהו, אחד הדברים שאני עוזרת לארגונים היום לעשות, זה היה עד לא מזמן, עבדתי רק עם סטארט-אפים, זאת אומרת עד 300 איש, עד 300 עובדים, והיום לאחרונה אני ממש מרגישה שאני מקבלת טלפונים ממנכ"לים של חברות גדולות, שממש מבינים שכדי להטמיע את הבינה המלאכותית, אתה צריך גם להבין תהליך עסקי בחברה. זאת אומרת, זה לא רק לבוא לקחת כלי, בוא תראה איך אני כותב פוסט, בוא תראה איך אני כותב PR, הודעת יחסי ציבור, מה שדיברנו. כי בסוף צריך להבין מה עושים, מה התהליך של לכתוב הודעת PR, כי הודעת PR צריך גם עורך דין, צריך גם את העניין של הכספים, צריך גם את העניין של השיווק, ובסוף שאתה רק בא לבחור את הכלי, ואתה לא יודע באמת מה צריך מעבר, זה לא ייתן לך את התוצאות הנכונות, ואז אתה תגיד, אוי, זה לא עובד, זה סתם שטויות, אצלנו זה לא עובד, ממשיכים לעבוד כרגיל. תגידי, בילי, והתחלנו לדבר על זה בהתחלה, אני רוצה רגע לקשר את העניין של נשים, הרי אנחנו יודעות שנשים בהייטק מהוות רק כשליש מכוח העבודה בכל עולם ההייטק, ועוד פחות מזה, אנחנו יודעים שמתוך השליש הזה, הן מהוות בעצם לא רק את הכוח הטכנולוגי, כי הכוח הטכנולוגי הוא אפילו אנשי, הוא עוד פחות מהשליש הזה. מקווה שזה משתפר, אבל כן. ברובן הן יותר עובדות מנהלה, ועוד פחות מזה הן אוחזות בתפקידים בכירים בהייטק. אני קראתי איזשהו מחקר שאומר שאפילו בתחום ה-AI, נשים בעולם בכלל, אוחזות בפחות מ-22%, כלומר 22% מהנשים שהן טכנולוגיות משתמשות ב-AI. למה? למה זה ככה? האמת זה נתון שאני גם קראתי, אני לא בטוחה לגבי המספר, אבל אני גם קראתי ואני יודעת אותו, ואני גם עושה הרבה הרצאות בקרב של פורומים של נשים וקהילות, ואני רואה את זה גם, ואני מנסה להבין, ואני בכל הרצאה נותנת את הנתון הזה, וגם מסבירה להם שאם אנחנו רוצות להישאר רלוונטיות, וכן עשינו איזשהו בעשור האחרון, התקרבנו טיפה העלינו את הגרף שלנו לעומת הגברים, וכן עשינו איזשהו התקדמות, לא אגיד התקדמות משמעותית, אבל עשינו התקדמות בהחלט. אז, ואני שואלת את השאלה הזאת, למה? ממה אנחנו מפחדות? ואני אומרת גם תמיד לנשים, הנה יש לנו הזדמנות פה, אנחנו לא צריכות גבר שייתן לנו הזדמנות, אתם לא צריכים אף אחד, אתם צריכות אתם בבית לשבת, או להתחיל להכניס את הכלים האלה, מה שאתם לומדות, לעשות איזושהי סדנה פה, סדנה שם, קורס, יש גם את המידע חינמי באינטרנט 24 שעות, לא צריך, אתה יכול לעשות בסופש, לא צריך, אין פה שום תירוץ. ולמה, וזה לא, ואז אני שומעת לפעמים שזה, א', מפחדות מטכנולוגיה, הן חושבות שזה מאוד טכנולוגי, למרות ששוב אני אומרת, זה ממש לא, זה כל העניין וזה כל היופי. אמנם אני מגיעה מהנדסת מחשבים ויחסית אנליטית במיינדסט שלי, אבל אני מזמן לא כתבתי קוד, והיום אני חזרתי לדבר הזה, לכלים האלה נותנים לך יכולות, ואתה לא צריך לדעת, לא צריך להיות טכנולוגי, ולא צריך להיות גם אנליטי, זה כל היופי בכלים האלה. ושתיים, למצוא זמן, זה עניין של פשוט להחליט שזה מה שאתה עושה, שזה מה שאת עושה, וזה ייתן לך יתרון תחרותי בשוק, כי היום גם יש מחקרים שמראים, שעובדים, ובמיוחד בשוק ההייטק, אם אין לך כישורים של AI, זה נקרא אוריינטציה של AI, לא יקבלו, אפילו שהבוס שלך לא יודע AI, הוא לא ייקח מישהי מתחתיו, הוא ירצה מישהי שיודעת AI. לא רק לנשים, דרך אגב, זה גם לגברים.
ובגלל זה אני חושבת שהיום כל אחד זה רלוונטי בשבילו ללמוד את הכלים האלה, וללמוד מה אפשר לעשות, ולהתחיל להשתמש בזה גם במשימות יומיומיות, מעבר לתכתוב לי או תעשה לי או תחפש לי משהו, לקחת את זה למשהו שאתם עושות ביום יום, משהו שעושים ביום יום, ואיך אני משפר את זה עם ה-AI, להתחיל ככה. בדרך לכאן שוחחתי עם אמא שלי, והיא אומרת לי, את יודעת, אני עכשיו הכנתי איזושהי עוגה מהצ'אט. אמרתי, מה זאת אומרת? אמרתי לי, אני כתבתי לו שאני רוצה להכין איזושהי עוגה, והוא נתן לי מרשם נהדר, איזה עוגה נהדרת, תראי, אני ממש משתמשת בצ'אט. אז אמרתי לה, אמא, לכתוב לצ'אט בוואטסאפ, זה לא אומר לדעת להשתמש, אז בואי נעשה איזשהו הבדל בעניין הזה, כי הרבה מאוד אנשים באמת משתמשים בצ'אט בוואטסאפ, ואומרים, רגע, אני משתמש ב-AI, אז אנחנו לא מתכוונות לזה, אנחנו מתכוונות לממש להשתמש בו בעבודה היומיומית שלנו, ולייעל את העבודה היומיומית שלנו, נכון? בואי קצת נחדד את העניין הזה כדי שכן יבינו. נכון. כי אני רוצה שמכאן תצא איזושהי קריאה לנשים, בנות, צאו, תלמדו, תתרגלו, ותהיו בצורה הזו יותר רלוונטיות בשוק העבודה. נכון. אז קודם כל, אם אפשר לקחת את ה-AI בתהליכים עסקיים שאנחנו עושים, זה... אז תמיד אני אומרת, תמיד שאני מתחילה בארגונים, מתחילים מהדברים הפשוטים יותר, AI שכותב לנו פוסטים, AI שכותב לנו הודעות יחסי ציבור, AI שעושה לנו קמפיינים שיווקיים, כל הדברים האלה שזה אחלה, אבל בסוף זה חוסך 10%, עשינו על זה איזשהו מחקר באמת, כאילו על הארגונים שאני עבדתי, זה חוסך להם בסוף 10% מההוצאות התפעוליות. ברגע שאתה לוקח את זה ובעצם מכניס את זה לתוך תהליך יותר עסקי, שזה אומר עכשיו אני לוקח את ה-Salesforce שלי, את ה-CRM שלי, ואני מוציא ממנו מידע, ועכשיו לוקח את זה ומכניס לתוך הצ'אט, ומבקש ממנו שיביא לי תובנות על הדבר הזה, או לנתח לי נתונים, או שיסביר לי למה רק 33% מהלידים שלי מתממשים בסוף לעסקה. והוא נותן לי תובנות שבן אנוש לא יכול לנתח כל כך הרבה נתונים, ב' לא תמיד גם יש לו את הזמן, או את היכולת איך, והוא מביא לך תובנות אחרות, הוא נותן לך נקודות למחשבה, כמובן שאת לוקחת את זה אחר כך ומיישמת את כן. זה. וזה יכולות שבסוף חוסכות לארגונים, שם הכסף הגדול שם הכסף הגדול. לקחת, אבל צריך כן להתחיל במשימות היומיומיות שלנו, מתהליכים קטנים. אפילו סתם, אני עכשיו בדרך לפה גם כן דיברתי עם חברה שהיא נוסעת לארצות הברית, והיא הולכת לעשות את החוף המזרחי, ואמרתי לה, תשתמשי בצ'אט, ובאמת נתתי לה את הפרומט, מה צריך? כן צריך ללמוד את זה. שוב, זה לא לכתוב בוואטסאפ, באמת הנחיה מאוד פשוטה. נכון. כי צריך להבין, יש דבר כזה שנקרא הנדסת פרומפטים, ולא צריך להיבעל, זה גם משתכלל מיום ליום, וזה נהיה יותר פשוט. אבל גם כדי לקבל מתכון לעוגה טוב, ושבסוף יצא טעים, צריך גם את זה צריך לדעת כנראה לבקש מהצ'אט, או לבדוק לפחות את כל מה שאנחנו מקבלים ממנו, אבל כדי באמת לקבל את תוצאות טובות, צריך בהנחיה שלנו ממש לחשוב על זה, שאני מדברת על זה, אני אומרת, זה כמו עובד חדש, שמגיע עובד חדש לארגון, אנחנו צריכים להגיד לו מה הנהלים, מה התרבות הארגונית, איך אנחנו עובדים בו, מה השעות עבודה, היברידי, לא היברידי, באיזה ימים מגיעים. ובדיוק אותו דבר, צריך להכיל גם את הצ'אט. אם אני רק אגיד לו, תכתוב לי ככה וככה, ואני לא אתן לו את ההקשר על מה אני רוצה להשיג, מי הקהל יעד. אז אני אקבל משהו שהוא גנרי, מה שאת תקבלי כנראה, ומה ששמוליק בחוץ יקבל. העניין הוא שאם את רוצה לקבל משהו מדויק לך, והוא שלך, ולהכניס את לירז בפנים, ובאמת לקבל תוצאה שהיא אחרת, זה פה צריך להשקיע טיפה, ולעשות עם זה, וגם לא להשתמש בו רק לכתיבת פוסטים, אפשר לעשות ניתוח נתונים, יש כל כך הרבה רעיונות, מצגות משקיעים, אני עושה איתו לפעמים, הכלים האלה נותנים לך כל כך הרבה יכולות, שבאמת חבל לא להבין וללמוד, וכל אחד צריך לקחת את זה לתחום שלו, זאת אומרת, זה לא, אני מדברת עכשיו על התחומים של מה שזה עוזר לי, אבל שוב, בכל תחום, אני יכולה לספר אפילו שעבדתי עם משרד עורכי דין, שהם רצו, יש להם תיקים שהם פעם בשנתיים, המתמחים הולכים לבית משפט, אני לא יודעת אם זה מתמחים או עורכי דין, אבל מה שקורה זה מתחלף, יש תחלופה,
כל הזמן עכשיו לקחת, לתת למתמחה, או סליחה שאני אומרת מתמחה, אבל לא זוכרת בדיוק מי זה היה, שהוא היה צריך לשבת ולקרוא את התיק הזה עכשיו, לפני שהוא הולך לבית משפט, זה היה לוקח לו שבועיים ללמוד מה היה back and forth וכל הדבר הזה. ובעצם מה שבנינו לו איזשהו בוט, שהוא מכניס לשם את התיק, את כל ההיסטוריה, ואז לא משנה את מי הוא שולח, מי פנוי, מישהו עזב, התפטר. יש לו איזשהו תקציר מהיר. כן, יש לו תקציר, מה היה, מה נהיה, מה פה, מה עכשיו רוצים לעשות, וזה חסך לו הרבה מאוד זמן, וגם בסופו של דבר הקטין את הכוח אדם, כי הוא כבר לא צריך עכשיו שמישהו יישב במשרד וילמד את כל התיק, ומישהו אחר ילך, זאת אומרת, זה כבר נהיה. ותקצר לו את התיק. כן. את יודעת, אני קראתי שבזמן הקורונה, הרבה מאוד אנשים אהבו לדבר עם בינה מלאכותית, זאת אומרת, יותר מהקורונה, ככה רצו לדבר עם מחשב, בהתחלה זה היה עם מחשב, כלומר עם פסיכולוג בתוך המחשב, מאשר עם פסיכולוג ממש שיהיה מולם, ועכשיו לאחרונה קראתי שהרבה מאוד אנשים אוהבים לדבר עם הבינה המלאכותית, ועכשיו גם היה איזשהו סיפור עם ChatGPT 5, שהיה פחות טוב מאשר GPT 4, ואז אמרו, רגע, שנייה, הוא כבר לא החבר שלי, הוא כבר לא הפסיכולוג שלי, הוא פחות מזה, ואני מתגעגע לפסיכולוג שלי. זאת אומרת שאנשים לקחו ורתמו את הבינה המלאכותית להיות להם ממש פסיכולוגים. נכון, בעצם אנשים, הבינה המלאכותית, ה-ChatGPT 4, הוא היה מאוד ידוע באמפתיות שלו, ואנשים מאוד נפתחו אליו. גם אני בניתי, יש לי חברה שבניתי לה סוכן, היא מאוד מאמינה באימון מנטלי ו-NLP ודברים כאלה, ואני פחות מבינה בדבר הזה, והיא נתנה לי מה היא אוהבת לקרוא ומה היא אוהבת זה, ובניתי לה סוכן, שבעצם היא מדברת איתו. לעצמי בניתי מאמן של לתזונה, אוקיי? זה לא רלוונטי, אבל מה שאני רוצה להגיד, שזה נכון, שאתה יותר קל לך לדבר, זה יותר זמין, וקל לך לדבר איתו. אני לא חושבת שזה באמת מחליף פסיכולוג בסוף באופן מקצועי, כמו שזה לא מחליף עורך דין, וכמו שזה גם לא מחליף מנכ"ל, אבל בסוף זה כן נותן לך איזושהי פתרון זמני לעכשיו מה שאתה רוצה, ואם אתה יודע גם, אני מאמינה שאם אתה יודע להנחות אותו נכון, מה שדיברנו קודם, ואתה בונה לך בעצם סוכן, ולא עושה את זה בתוך הצ'אט GPT עצמו, שלא ניכנס עכשיו למה זה יתרון לעשות את זה ככה, אז אתה גם, הוא גם, א', יכיר אותך יותר טוב, ייתן לך את הפתרונות שמתאימים לך, וב' גם אתה תרגיש באמת כאילו שהוא חבר שלך, וזה גורם לך יותר להיפתח יותר טוב מאשר לפסיכולוג, שלפעמים זה לוקח הרבה זמן עד שאתה, נכון. עד שאתה מסביר לו מה אתה רוצה, אולי אתה גם מתבייש להגיד, ואני חושבת שפה זה שובר את המחסום הזה של הבושה. מדהים. אז אנחנו ממש לקראת סיום, לא להאמין איך כבר עבר הזמן, ואני יכולה לשבת ולדבר איתך כאן לפחות עוד שעתיים, אבל אם יש לך מסר אחד לנשים, לגברים, בכלל, מסר אחד שהיום את יכולה לזקק בזכות הבינה המלאכותית. מה את אומרת? מסר אחד שאני יכולה לזקק בזכות הבינה המלאכותית. זה קשה. הייתי אומרת להם לצאת וללמוד. זאת אומרת, אז זה לא מאוחר עדיין, ואם הם רוצים להישאר רלוונטיים בעולם העבודה החדש, העולם הזה משתנה מאוד מהר, יותר מהר ממה שאפילו אנחנו, מי שמגדיר את עצמו מומחה, חשב ואמר, וזה לא יודעים גם לאיזה כיוון זה ילך, וזה כבר פה. זאת אומרת, זה לא משהו שיעלם, זה לא טרנד, זה לא משהו שהוא יעבור לידך, וזה לא משהו שאם אתה יודע לכתוב, כמו שדיברנו, לכתוב איזושהי שורה, לתת לו איזושהי הנחיה, והוא נותן לך תוצאה, זה לא אומר שאתה יודע להשתמש בזה. יש המון כלים, צריך לדעת איזה כלי לבחור, לאיזה מטרה, ופשוט צאו ללמוד, קחו לכם כל יום 10 דקות, לא צריך יותר מזה אפילו, אם אתה באמת משקיע בזה, ואחר כך תנסו ליישם את זה על איזשהו תהליך, או ביום יום, או בעבודה. וואי, תודה. תודה רבה, בילי. תודה רבה שהיית כאן. תודה רבה שבאת לכאן, ואני ממש ממש מודה לך, ותודה רבה לכם שאתם מקשיבים לנו, ואנחנו נתראה בפרק הבא. להתראות.